אנחנו רוצים להקדיש את השיעור לעילוי נשמת החבר היקר אשר בן שלמה. תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. הבן שלו כיבד אותנו היום בהשתתפות. מה השם? מה השם? יעקב. אנחנו רוצים לברך את יעקב, שהשם יזכה לו שנה טובה ומתוקה, שיזכה בעזרת השם להקים בית נאמן לתורה ועבודת השם בעיתו ובזמנו, ושכל המשתתפים כאן יזכו לשנה טובה ומתוקה. משהו לא כל כך ברור, משהו לא מסתדר. למה באמת אנחנו לא מחזיקים מעמד עם הקבלות שלנו, עם ההחלטות שלנו, עם כל עבודת השם? ראש השנה מתקרב, אבל אני לא יודע אם מותר לומר את המושג ייאוש שלא מדעת. מיואשים מראש, ואתה לא רואה את ראש השנה, ראש השנה. איך אנחנו מגלים רצינות לקראת ראש השנה? בפשטות מיד מצטייר לך, כשאומרים לך רצינות לקראת ראש השנה, במקום מצטייר לך תפילות יותר מוקדמות, אם אפשר לקראת נץ, דף היומי, אם אפשר אפילו שיהיה בעיון, יותר רצינות בעבודת המידות. אוטומטית היצר מתחיל לצייר לנו, כן, כן, אתה צריך להתחזק באלף, בית, גימל, דלת, נותן לך רשימה של דברים שאתה צריך חיזוק, שכבר אתה יודע את הרשימה הזאת מגיל 16, לא רשימה שהיא התחדשה השנה, ואתה כבר קיבלת עליך 20,000 פעם את הרשימה הזאת ושוב נפלת, ואתה אומר, נו באמת, עוד הפעם, מה יהיה הסוף לכל הסיפורים האלה? אז רציתי לבוא היום בהצעה לכל החברים היקרים שלנו. אני חושב שהיא הצעה טובה. כתוב בספרים הקדושים, תשובה, תשוב, היי. תשובה, תשוב, היי. מה זה תשוב, היי? העולם הזה נברא באות היי, העולם הבא נברא באות יוד, שנאמר כי ביה השם צור עולמים. בשתי האותיות האלה העולם נברא. לכן יש היי באישה ויוד באיש, איש ואישה. האישה היא יותר קשורה, אחראית לענייני העולם הזה. באיש יש יוד, אחריותו יותר על היוד, על הרוחניות. כן, ברור? תשובה? תשוב, היי. מה זה? מה זה הדבר הזה? ידוע היסוד של דרך הבעל שם טוב, שכל דבר רוחני יסודו בגשמי. אין שום דבר, שום מעלה רוחנית, אם אין לך את היסוד שלה בגשמי. זה מה שכתוב בפסוק, סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. קודם כל צריך להיות מוצב ארצה, אז דהיינו, אתה רוצה לזכות ליראת שמיים? צריך קודם כל שיהיה לך מושג של יראה בעולם הזה, פחד. פחד מערבים, פחד מכלבים, פחד ממחלות, פחד. יש לך כזה מושג? עכשיו תפוס את המושג הזה, פחד, שיש לך, יש לך השגה. אתה מרגיש אותו, אתה חש אותו, תקשר אותו אל השם. תפילה. אבא תזכה אותי ללמוד מהפחד שאני עכשיו מרגיש לפני השופט בבית משפט, שככה אזכה לפחד ממך. יופי, איזה יופי. זה נקרא להעלות את הפחד לפחד השם. אבל בן אדם שיבוא אליך ויאמר לך, אני לא מפחד מכלום, רק מהשם, אני לא יודע מה זה פחד בכלל.
שום דבר לא מזיז לי, אין לי, לא, מי, מה זה, מי זה, מי, מי, מה זה לפחד מערבים? אני מפחד רק מהשם, אין לו מושג גשמי של פחד, אז גם אין לו מושג ביראת השם, אותו דבר, אהבת השם. אתה לא יכול לדבר איתי על לאהוב את השם אם אין לך אהבה פה בעולם הזה, בעניינים הגשמיים, אהבת האישה, אהבת הבעל, אהבת הילדים, אהבת אוכל, אהבת הממון. אהבה. קודם כל שיהיה לך בסיס, סולם מוצב ארצה. שלב הבא, ראשו מגיע השמיים, תעלה את זה אל השם. עד כאן הדברים פשוטים. אבל פה אני רוצה לומר חידוש, אני חושב שהוא מאוד יסודי וחשוב. הימים האלה זה ימים שבהם אני אמור לגלות רצינות ליראת שמיים. רצינות לעבודת השם. כן, הימים הנוראים, ככה זה נקרא. בספרי החסידות, הימים הקדושים. נכון? אלו ראש השנה, עשרת ימי תשובה, כיפור, סוכות, הושענא רבה, שמחת תורה. הימים הקדושים והנוראים. מה אתה אמור לעשות בימים האלה? לגלות רצינות לרוחניות. אה, איזה יופי. אבל, אותו כלל של הבעל שם טוב, חל גם על זה. איך אתה יכול לגלות רצינות על רוחניות, אם אין לך את אותו מושג בגשמי? אתה לא יכול להגיד, לא, אני רציני רק ברוחניות. רוחניות, אה? ובגשמיות? לא מזיז לו כלום. הבן אדם לא מטפל בעצמו. לא דואג לבריאות שלו. אוכל בלי חשבון. לא מטפח את הבריאות שלו. לא הבריאות הגשמית, לא הבריאות הנפשית, לא הבריאות הרגשית. לא, לא. אני אכפת לי רק רצינות בעבודת השם. זה בדיחה. אתה בכלל אין לך מושג של רצינות לעצמך בגשמי, אז אתה בא לספר לי שאתה רציני ברוחני? תשובה, תשוב היי. אתה רוצה לזכות לתשובה? תשוב, היי. קח את ההיי שמסמלת את העולם הזה, את הגשמיות, לשם קודם כל תשוב. את זה קודם כל תתקן את זה. זאת אומרת, אדם שרוצה לגלות רצינות בעבודת השם, הדבר הראשון, בוא נראה אותך מתחיל לעשות הליכות יום יום. לא פחות מחצי שעה. הליכות, פעילות, תרגילים, להיפגש עם חברים, קצת לנפש, קצת חברה, קצת צחוקים, קצת חיוכים. תתחיל להשיב את ההי, את העולם הזה. שלב הבא, או, בן אדם מגלה רצינות. הבן אדם מגלה אכפתיות לעצמו. דואג, דואג לעצמו. איזה יופי, עכשיו ככה שאזכה לדאוג לנשמה שלי, לרוחניות שלי. יש לך בסיס, אולי מוצב, הבסיס הגשמי מוצב, עכשיו תתפוס אותו, תעלה אותו לעבודת השם. לא יאומן כי יסופר. כיוון שהבסיס המוצב, הסולם מוצב ארצה, איננו, ואנחנו כל שנה רק קבלות רוחניות. אני מקבל עליי לכבוד ראש השנה, להתחזק בהלכות לשון הרע, לגלות רצינות ללשון הרע, לגלות רצינות בדף היומי. אבל הכל הרי נשען ועומד על הגוף המסכן הזה, על הרמה חברים ושסה גידים. ואם שמה הבן אדם לא שם ליבו, אם שמה הבן אדם לא מגלה רצינות, על מה אתה מדבר איתי, על מה, איך, מאיפה אתה הבאת לי את הרצינות ביראת שמיים. אז אתה יכול לראות אותו מתנדנד בתפילה מפה עד מחר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, מה זה?
מה זה, מה הסיפור שלך? אתה מספר לי יראת שמיים? תראה איך אתה מזניח את ה... תראה איך אתה. אלול מזל בתולה. אלול. המזל לא מתאים לחודש. אני חושב, לפי מה שדיברנו, אדם לפני שהתחתן, הוא היה נראה פרח. איזה קפיצות הוא היה שם בחתונות. איזה דילוגים, איזה גמישות, איזה יופי. וואו, היה משהו משהו. אחרי שהתחתן, זהו, נהיה בטטה. נהיה דבא. אין תזוזה. יושב על כיסא המלכות כמו אחשוורוש, ואין תזוזה בשטח. ומיום ליום הבן אדם רק הולך ודועך, והשרירים מתנבנים, ואתה רואה את הבן אדם, אני לא מרוכז, כואב לי הראש. אשתו אומרת לו, שמוליק, שמוליק, קום לילדים. יו, אני אין לי כוח. ואתה לא רואה בן אדם בן 75, 30, 32, גג, והוא כבר מדבר בשפת הזקנים. איך זה קרה? איך זה קורה לנו? ועוד אומרים לך, הוא אברך יקר, אברך יקר. יקר, כן? זה תרגום כבד. על, כן? כבד לב פרעו, יקר. ככה התרגום כותב על המילה כבד. אברך יקר, נכון? אבל, זה לא עבודת השם. רב אושר, כל הזמן דאג שהחברים יהיו בפעילות ועשייה. הוא בעצמו היה כל הזמן איש של עשייה בשטח. זאת אומרת, אם אתה רוצה שעבודת השם יהיה לבסיס, הבסיס לעבודת השם זה הדרך ארץ שקדמה לתורה. קודם כל היסוד, דרך ארץ. דרך ארץ. אני רוצה גם לומר לכם שזה יותר מזה. זה נותן לך כוח ללימוד הגמרא. כשאדם לומד, וואו, הראש ישיבה שלי. הרב קולודצקי זצ"ל, עד גיל 94, עד יומו האחרון מסר שיעור בישיבה. כשאני הייתי תלמיד בישיבה, זה היה בערך 20-25 שנה לפני שהוא נפטר, לא היה יום אחד שהוא החסיר, אבל כל יום בחמש בבוקר עד שש, היה עושה הליכות כמו פנטר בתל אביב. אני זוכר כשהיינו בשבת הגדול הולכים לדרשה של הרב הראשי של תל אביב, אז כל הישיבה הייתה הולכת לכבד את הרב הראשי, כל הישיבה הולכת, זה היה מרחק של כמה קילומטרים, הראשון שהיה מגיע ראש הישיבה. הוא היה עוקף אותנו בתור בחורים, ראש הישיבה היה הולך יותר מהר. זה היה משהו. היו מזמינים אותו מדי פעם לעשות הגבהה לספר תורה. יעמוד מורנו ראש הישיבה לעשות הגבהה, והיינו כל הישיבה מסתכלים איך הוא היה הולך כמו איילה, ממש. ורגלנו קלות כאיילות, היה תופס את הספר תורה, מוריד אותו ומרים, וזאת התורה. לא יאומן, בן אדם בן 75 עושה לך הגבהה ככה, מסתובב עם הספר תורה. זה היה מראה מרשים כל כך, והריכוז והזיכרון, וכל הלבד לא היה משגיח בישיבה, הוא הכל בישיבה, הרב קולודצקי, הכל, ראש הישיבה, מוסר השיחות, הכל הוא, גם בפנימיה, גם בחדר האוכל, הוא היה אחראי על 350 תלמידים בישיבה, שלט ביד רמה. איך הוא עשה? איך זה? בסיס טוב, הבן אדם שמר על הבריאות שלו. לשמור על הבריאות שלך, זה
לאו דווקא פעילות גופנית, יש שמירת הבריאות הנפשית, שמחת חיים, חברה, צחוקים, מוזיקה, ריקודים, שירים, ככה, ככה להיות אדם שמח. החברותא שלי סיפר לי שהוא בא לרב אושר לקבל ברכה. אז רב אושר אמר לו, לחץ לו את היד, שהשם יזכה לך להיות בריא ושמח. אמר, הייתי בטוח שיגיד לי שתתחזק בלימוד, שתתחזק ביראת שמיים, שתהיה בן תירא אמיתי. לא. שהשם יזכה לך להיות בריא ושמח. זהו, הוא לא בן 90. הוא אומר, הייתי בחור צעיר. בריא ושמח. כי כשאתה תהיה בריא ושמח, יש יסוד. אפשר להתחיל לעבוד איתך. אפשר לבקש לך, קח את כל הבריאות הזאת, את כל הרצינות הזאת. עכשיו תעביר את זה גם כמו שאתה רציני לגופך, לבריאותך, ככה תהיה רציני לעבודתך, לעבודת השם. אבל כשיש הזנחה בגשמי, וואי וואי, אצלנו בישיבה, אצל הרב קולודצקי, היינו נכנסים לסדר א', שעה 9:00, הוא היה נכנס לפנימיה. בודק כל אחד איך השמיכה שלו, איך הכיסוי מעל המיטה. היה לקפל את השמיכות וסדר, ועל זה לשים כל מיטה, היה לה ציפית שמצפה את המיטה באופן כללי. לכל הפנימיה היה את אותו כיסוי. בחור שזה לא היה מסודר כמו שצריך, היו קוראים לו למשרד, באמצע סדר א', הבן אדם לומד. לעלות לפנימיה לסדר את המיטה שלך, בפעם הבאה יכול להיות שאתה לא תוכל להיות בפנימיה שלנו. נקודה. על הכיסוי, על המסכנות הזאת, על הציפית הזאת. ואז פעם הרב קולודצקי אמר באחת השיחות, בחור ששמה לא מגלה רצינות, גם בלימוד שלו הוא עושה את זה מלמעלה. אתה לא יכול שהמיטה שלך מבולגנת, החדר שלך הפוך, אתה כולך מוזנח, אבל בלימוד אתה לומד טוב. הרי הכל מתחיל מהגשמי לרוחני. אם בגשמי שלך כולך בלגן, אז אתה גם בלגן בעבודת השם שלך. זה יסוד ידוע של הסבא מקלם, של גדולי בעלי המוסר שדיברו בשפה הזאת. אז אני רוצה להציע לחברים היקרים שלנו, כיוון שאנחנו עכשיו נכנסים לקראת ראש השנה, נכנסים לקראת עשרת ימי תשובה, והימים הנוראים והקדושים ממשמשים ובאים, מזל בתולה! מה זאת אומרת? אנחנו מצפים ממך שתחזור לימי נערותך. אל תהיה לי נשוי רווק, מסכן, מוזנח. לא! כמו כשהיית צעיר, כמו כשהיית בחור. נער הייתי גם זקנתי. אמר ברון מקרלין, נער הייתי גם כשזקנתי. גם כשזקנתי, נשארתי צעיר ורענן, דשנים, כן? שתולים בבית השם, בחצרות אלוקנו יפרחו. עוד ינובון בסבא, דשנים ורעננים יהיו. רב אושר פעם פגש איזה בחור, שהוא ככה חצי כפוף כזה, שני מזל, כמו שאומרים. אז הוא אמר לו, אם בגיל 20 אתה ככה, מה יהיה כשתגיע לגיל 50? מה יהיה כשתהיה בן 70? תראה איך אתה עכשיו נראה על הפנים. מה יהיה לה? תשב ישר בבקשה, הוא אמר לו. העיר לו על זה שהוא כפוף, על זה שהוא לא יושב זקוף, כמו גבר רב אושר, גילה, היה מעיר על נושא של בריאות. ואני זכיתי להיות קצת קשור לגדולי התלמידים של רב אושר, ששמעתי מהם שהם מקפידים על הליכות, מקפידים על פעילות,
עושים, עושים משהו עם עצמם. לא נותנים לחיים לזרום כפי שהם. את זה אני רוצה להציע לחברים. אם אנחנו רוצים בעזרת השם שהשנה תהיה שנה של תשובה אמיתית, שנה של התחזקות בעבודת השם, אני חושב שזה צריך להתחיל מלמטה למעלה. מלמטה, תתחיל קודם כל לתפוס את הנושא של הבריאות שלך בצורה רצינית. נא לקחת את עצמנו לידיים. מה הכוונה להתחזק דף היומי? לא, יש משהו עוד לפני הדף היומי. אתה עוד תגיע גם לדף היומי, אל תדאג. הבריאות שלך, מצב רוח, הילדים פתאום יראו, אבא חזק. אי אפשר לעבוד על אבא. כן, האבא, בוא הנה, הילד הולך לו מאחורה, עד שהאבא מצליח להסתובב אליו, הילד כבר נמצא בצד השני. ואז האבא מחפש אותו, עד שהאבא זז, הילד כבר שם. אבא לא זז, עושים ממנו קרוסלה. צוחקים עליו. ואמא מסכנה, גם היא לא מרגישה טוב. גם... אבא ואמא חולים. הילדים כל הזמן בחוויה, שאו אבא חולה, או אמא כואב לה הראש, או אבא מסוחרר. די, די. ככה אי אפשר לעבוד את השם. אי אפשר ככה. זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. ואני רוצה להגיד לכם שלצערי הגדול, אנחנו חוטאים. לא אכפת לנו מה אנחנו אוכלים, מה שותים, מתוק, לא מתוק, כן מתוק, עם חשבון, בלי חשבון. איזי איזי, רבותיי. זה תשובה אמיתית. תשוב, היי, את העולם הזה שלך, את זה, שם תשוב. קודם כל תהי, אחר כך תיוד. אחר כך נגיע ליוד, קודם כל תהי. היוד נמצאת בתוך ההי. שם למטה, בתוך ההי, יש יוד קטנה כזאת. היא בפנים. כשאתה תשמור על הבריאות שלך, אתה עוד תגיע גם לרוחניות. אני אשמח מאוד לשמוע שחברים קיבלו על עצמם, מקבלים על עצמם, להתחיל לתפוס את הנושא של הבריאות לידיים. השנה הזאת היא שנת בריאות. שנת בריאות פירושו של דבר, הליכות, ריקודים, שירים, פעילות, כושר, מה שצריך, כל מה שצריך לשמירת הבריאות. מבטיח לכם שבזכות העניין הזה של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כן? אז אתה מגלה רצינות, הקדוש ברוך הוא יגלה לך פי אלף עוד יותר רצינות. השם צילך על יד ימיניך. מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב הנושא הזה. מאוד. וככה אנחנו אומרים בשיר השירים. הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. זה כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. ובשיר השירים קודש קודשים כתוב שהקודש ברוך אומר, כן מתוק שלי, מה שלומך? באת השנה לראש השנה להתפלל? יו, למה אתה נראה ככה? אני זוכר כשהייתי בא לבקר את סבא שלמה, הוא אומר לי, יו, מה קרה לך לזקן היה לבן? מה קרה אני? בגיל שלך עוד לא היה לי לבן, הכל עוד היה שחור בגיל שלך. מה קרה אני את הלבן? כל פעם שהייתי בא לסבא שלמה, אני מקבל בראש, למה אתה מלבין? מה קורה לכם? איזה דור אתם? אומר, אני בגיל שלך, הכל עוד היה שחור. הם אכלו טוב, הם עבדו פיזית. אז סבא שלמה חי עד 97. למה שאנחנו לא נזכה לזה? ויש המון מה לעשות. יש הרבה עבודה בעם ישראל שצריכים לשמוע את דרך הבעל שם טוב. אתה לא רוצה לחיות כמה שיותר כדי להפיץ לכמה שיותר? מתי אתה רוצה לגמור את הסיפור שלך? שמור על הבריאות כדי שתוכל להיות פה כמה שיותר. תראה לבורא עולם שאתה רציני. אתם יודעים מה? כשאתה בא לראש השנה, והבורא עולם אומר, יוש, תהיה בריא, מה קרה אלבנת השנה?
מה קרה? בוא נראה, אתה נראה, מה זה מוזנח? אתה מצער אותי שאני רואה, אני... אבא לא רוצה לראות את הבן שלו מוזנח. אבא רוצה לראות את הבן שלו בראש השנה, בחגיגי, בריון. וואו. תשמע, כיף לראות אותך. כן, מה יש לך לומר? הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך. שנזכה שהשנה תהיה שנת בריאות ושמחה לנו, לכל עם ישראל. אמן, כן יהיה רצון. אמן.